ואחרי טבח השמיני לעשירי, ברור לכולם, במקום שיש התיישבות, יש ביטחון. במקום שאין בו התיישבות, יש טרור. עם ישראל כולו, באחדות נדירה, במלחמה על חייו, במלחמה על קיומה של מדינת ישראל, ואנחנו חייבים לומר את זה בקול ברור. אוסלו והגירוש, ההתנתקות, הביאו עלינו את השואה הזה. זה בגלל זה. לנסיגות, גם הפסדנו את חלקי הארץ שלנו.